ריקו, זה אסור, אסור, תגידו. בוא, מי זה? בוא. בוא. תפוס אותו, תפוס אותו. מי זה? מי זה? בוא ריקו, בוא. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, ריקו. תן שיקה. שיקה. תן שיקה. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, מיקו. מיקו, בוקר טוב. בוקר טוב. סיבוב, סיבוב, סיבוב. סיבוב. מי רוצה סיבוב? סיבוב. כך, כך. סיבוב, סיבוב, סיבוב. סיבוב. זה סיבוב. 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 כך. לא רוצה? כנפיים למעלה. תרים כנפיים למעלה. למעלה, למעלה. למעלה, למעלה.